עוברים עכשיו לעירית לינור ובן דרור ימיני בכיכר הבימה בתל אביב. ערב טוב לכם. ערב טוב, שי. וערב טוב לך, בן דרור. ערב טוב. לעונג לי. למי שלא יודע, זו כבר פעם שנייה היום שאנחנו ביחד, וזה... אבל הפעם אנחנו יכולים לראות גם סרטונים. הסכם השלום עם האמירויות הביא גם זה שכולם בדובאי, חוץ מאיתנו. וחוץ מזה, שני חבר'ה מכפר קאסם החליטו לרכוב על גל ההדה לתושבי האמירויות, ויבלו אהבה גדולה מאוד. בואו נראה אותם. اليوم احنا with me الكل بيطلع على دبي جينا عملنا دبي لحالنا لا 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 ابو سيف وين ابو سيف وين بحر والله منور الشاشه وجودك يا غالي حياك الله ابو نزار وين على اخوي يلا هلا وضح حي الله ابو محمد حي الله حسين الله ابو علي هلا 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 وين احنا دبي جماعة الكل مفكر هنا انه عن جد احنا من دبي وبيجوا بتصوروا معنا وخليها خذ انا اخو اجيب لك ماي مبروك فخوتي يوتر زبط שני דברים. א', הייתי בדובאי והייתי עם ערביי ישראל. זאת אומרת, זה ההבדל. איזושהי משלחת של... עכשיו, מה שמעניין, אני שמעתי אותם. אני שמעתי אותם גם בעברית. והם מאוד מרוצים. בניגוד לציניות שהייתה בחלק מהרשתות החברתיות, הנה, את אלה מפלים ואת אלה אוהבים. לא, הם דווקא הרגישו מאוד מאוד טוב. וזה להם, מבחינתם, מבחינתם של ערביי ישראל, הנה אופציה למשהו הרבה יותר טוב בין יהודים לערבים בישראל. מה זאת הוכחה? אם אתם רוצים לחיות בשלום, אז אנחנו נאהב אתכם. אתם רוצים לעשות מדינה דו-לאומית. מכיוון שבזמן האחרון פשיזם, גזענות, והמהדרים כבר הולכים לנאציזם. הלו, אנחנו אוהבים ערבים. אנחנו בסך הכל, כל מה שאנחנו רוצים זה שיתייחסו אלינו קצת יותר טוב. מתייחסים אלינו יפה, אוהבים, מחבקים. בוא נמשיך ככה. משולה ישראל לבחורה בריאה בנפשה. בהקשר הזה? כן, היא אוהבת את הבחור שאוהב אותה, והיא לא אוהבת את הבחור שלא אוהב אותה. בהקשר הזה לגמרי. זאת גם ההצעה שלי לבנות. עכשיו אני רוצה לזנק לטוויטר, שם ציוץ של קרוליין גליק. אולי אני חיה בבועה, אז אני שואלת, האם יש דבר כזה ימני שיצביע לגדי אייזנקוט, שלא פיטר את יאיר גולן לאחר שהשווה את העם שלנו לנאצים, ושרדף את אלאור עזריה כפי שלא רדף אף מחבל? אני יכולה לענות בשם הימנים פה? כן, מצביעים לכל מיני, ואייזנקוט בכל זאת מגולני, לגולני יש שם של, אתה יודע, גברים עם שערות על השיניים, והוא, בניגוד לאביב כוכב וכפרה עליו, לא צמחוני. כן, ימנים יצביעו לכל מקום, אבל בינתיים הוא עוד לא התייצב על קו הזינוק הפוליטי, אייזנקוט, אז לך תדע. אני, עכשיו, מכיוון שאני מייצג פה, אני לא, אני יודע שאנשי השמאל לא יקבלו את זה, אבל מכיוון שאני מייצג פה את אנשי השמאל, לצורך העניין, כאילו... לא, הוא היה צריך לפטר אותו. כן, עכשיו, אתה יודע מה התגובה של אייזנקוט בתגובת דובר צה"ל? שזה האשמות מופרכות שיאיר גולן השווה את ישראל לתהליכים שחלו בקטרומניה. לא, אז אני אגיד, תראו, זה כאילו ההשוואה הייתה מופרכת והכל טוב. יש לי בעיה עם אייזנקוט בהקשר אחר לגמרי. זאת אומרת, דווקא בהקשר של, בוודאי בהקשר של יאיר גולן, אבל גם בהקשר של אלאור עזריה, שאני לא חסיד גדול ולא חסיד גדול של כל מה שעושה. ריבונו של העולם, ברגע שקרה מה שקרה, הוא אמר משהו כמו, אחד הדברים שהוא אמר, היה, הוא לא הילד שלנו. הוא לא הילד שלנו. עכשיו, זה היה משפט מזעזע. למה זה היה משפט מזעזע? כי אתה לא צריך לתת גיבוי למה שנעשה. הוא הילד שלך, וזה קרה במשמרת שלך, והאחריות היא שלך, ומניין לך החוצפה לומר, זה לא הילד שלנו כאשר אתה גידלת אותו בחממה שלך. נכון. מניין החוצפה הזאת. א', תגיד, א', הוא הילד... שחרו דין יקר מהשוק הפרטי בשביל... אז יכול להיות שמה שהוא עשה לא בסדר, והוא לא בסדר מה שהוא עשה, אבל קח אחריות ותאמר, אנחנו את החיילים האלה צריכים לחנך לדרך אחרת, לגיטימי. אבל לומר, אולי הילד שלי, כשאתה נושא באחריות, גם אתה נושא באחריות, זו הייתה פשוט התנערות שקשה קצת לסלוח עליה. ועכשיו נמצאת איתנו על הקו חברת הכנסת אסנת מארק, שפרשה יחד עם השרה מירי רגב וחבר הכנסת צבי האוזר מהוועדה למינוי שופטים. פרשה. אני חושבת שפרשה זמנית. שלום לאסנת מארק. לא השתתפה. מה זה אומר? מה זה נותן? שלום, מה זה נותן שאתם לא משתתפים? מה שזה נותן כרגע, תראי, צריך לזכור דבר אחד. הוועדה פה לטעמי מתכנסת שלא בסמכות. יש סעיף מאוד ברור בוועדה למינוי שופטים, סעיף 4 ג' שמדבר על הקוורום הנכון והחוקי
שנותן כוח לוועדה ולעשות להמשיך למנות מינויים, ולדעתי כרגע הם נמצאים בקוורום חסר, ולכן אנחנו קודם כל החלטנו לא להגיע היום לוועדה, מהסיבה היחידה שאנחנו לא מצליחים להגיע לשום הבנות. הציבור פה, יש פה איזה קואליציית גלות של הנשיאה ושל השופטים ושל לשכת עורכי הדין. מה הטענות, חבר הכנסת מרק? חברת הכנסת מרק, מה הטענות שלכם כלפי המינוי הספציפי? תני לנו ב2-3 מילים לטובת כל אלה שלא מכירים וגם אנחנו לא. הטענות שלנו הספציפיות לגבי השופט אסי עבאס, רוצים למנות אותו ולקדם אותו לבית משפט המחוזי. אני חושבת שהשופט אסי עבאס הוא שופט שיש עליו לא מעט תלונות, ויש עליו, ערכת הערעור שלו הופכת אותה, כי הרי נשיאת בית המשפט העליון כל הזמן לוקחת כל הזמן את הסיפור הזה של ערכת הערעור, אם היא הופכת להם לשופטים על בקידור או לא הופכת להם, וערכת הערעור לא אחת הופכת את הפסיקות של אסי עבאס. אסי עבאס מתנהג בצורה לא ציונית כלפי חיילים, כלפי מתנחלים, והפסיקות שלו הן מגמתיות. ואני לא יכולה להרים את האצבע שלי לשופט כזה. מעבר לכך, ניסינו בשבוע האחרון לנסות להגיע להבנות עם לשכת עורכי הדין וכו'. לא הצלחנו. אנחנו לא נמצא במקום שיש לנו בו השפעה. אני רק רוצה להתקן אותך שאתם, השלישייה שהחליטה להחרים, אתם לא הראשונים. את יודעת מי היה לפניכם? שהחרימה את דיוני הוועדה, והוועדה לא... את יודעת מי? מי? אל תעשה חידונים. לא, אז אני אספר לכם מי. ציפי לבני. ציפי לבני הייתה יושבת ראש הוועדה, היא הייתה שרת המשפטים, וציפי לבני מאוד מאוד רצתה למנות את פרופסור רות גביזון, זכרה לברכה. ומכיוון שהייתה התנגדות בוועדה, היא החליטה שהיא פשוט לא מכנסת אותה. היה את החרם שלה כבר, אתם לא הראשונים עכשיו, והיא בסופו של דבר כמובן גם לא מונתה, זאת אומרת המהלך לא הצליח. אני לא יודע מה יקרה בסיפור שלכם, צריך באמת לבדוק קצת יותר לפרטי פרטים, ואני מבטיח כעיתונאי. אז מה השלב הבא? עכשיו באמת, מה הלאה? כן. כרגע אנחנו, האמת שחשבנו שבעקבות בעקבות זה שאין להם קוורום חוקי, אז הם לא ייכנסו את הוועדה. אנחנו שומעים כרגע שהוועדה מתכנסת, אנחנו שוקלים את צעדנו בשעה הקרובה. תודה רבה לך, חברת הכנסת אסנת. תודה. תודה. ונמצא איתן. טוב, מעניין, מעניין, מעניין הסיפור, מעניין. תודה מעולך. טוב. ככה במקום להפסיד בהצבעה, אז הם פשוט פוגעים בקוורום. שווה בדיקה, איך אומרים, תם עכשיו, אבל מאוד לא נשלם. עוד נכון. נעסוק בעניין. נמצא איתנו כאן כתב הבריאות של ישראל היום, רן רזניק. ערב טוב. שלום, עכשיו אנחנו שוב התחילה עונת הדיונים על סל התרופות. כן, היא התחילה כבר אוקטובר, בצל אם תרצו הקורונה, אבל כמו כל שנה, ועדת הסל דנה, בלי תקציב עוד, אבל צפוי שיהיה לתקציב של 500 מיליון שקלים, וכל ה... תוספת 500 מיליון כן, שקלים. כן, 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 תוספת. לא כולל, לא כולל הקורונה, לא כולל החיסון לקורונה. היא לא דנה בחיסון לקורונה, זה לא קשור, לא, 500 מיליון שקלים לתרופות וטיפולים חדשים, זה כמובן התוספת לסל, הסל עצמו הוא עשרות מיליארדי שקלים, אבל לא נדון בו כעת, והמאבקים ממשיכים גם בגלל הקורונה וגם בלי קשר לקורונה. למשל היום פרסמתי בישראל היום, אם כבר ניתן פרסום לעצמי ברשותכם, על מאבק של הפסיכיאטרים הבכירים בישראל להכניס לסל אגב טיפול חדשני קוצב שבניתוח מחדירים אותו ליד בית החזה ושולח אותות חשמליים לטיפול בדיכאון קשה. עכשיו טיפול בדיכאון קשה, כי הם מגדירים את זה טיפול מציל חיים, זה אנשים שאין להם שום טיפול אחר כי הכל לא עובד עליהם, וחלק גדול מהם מתאבדים, שולחים ידם יד בנפשם. הקוצב הזה בעצם, זה עוד איזה דוגמה לזה שיש טיפול שהוא מקצים אותו כנכנס לסל בתור טיפול מחלה אחת, מתברר שהוא יכול להיות טוב נכון, במחלה נכון, אחרת, נכון, פה במקרה זה אפילפסיה, נכון. ואז נתקלים בהתנגדות של סל התרופות על משהו כתוב אצלך, 50
חולים קשים בסך הכל. 50 חולים קשים בסך הכל, 90,000 שקלים בשנה. 90,000 שקלים, אוקיי. לחולה, אגב, זה לא לבשנה, זה פשוט לטיפול, לטיפול, וזה לא הרבה פעמים קרה בפסיכיאטריה מול הסל שהגדירו טיפול כמציל חיים ממש. 400 חולים, 400 ישראלים בשנה מתאבדים למוות, וצריך להגיד את הדברים, לא נעים לדבר על זה בדרך כלל, לא אוהבים לדבר על התאבדויות, נכון? פחות, אבל רובם עם דיכאון קשה שאי אפשר לטפל בו. עוד נקודה שתמיד בעניינים האלה יש עניינים חברתיים. שני חולים כבר קיבלו בישראל את הטיפול הזה. אחד מהם משפחתו שילמה מכיסה, וחלק גדול מהחולים בדיכאון קשה הם גם כבר הרבה שנים בלי פרנסה, הם מקבלים קצבה מביטוח לאומי, והם לא יכולים לממן את זה. שיפר את חייו? כן, הוא עבר את הניתוח באיכילוב. זה מעניין, כי יש איזשהו תחשיב של איזשהו פרופסור מאוניברסיטת תל אביב, שכחתי כרגע את שמו, שעשה חשבון ומצא שהצלת חיים זה משהו כמו התקציב של המדינה בוועדה הספציפית, 320,000 שקל, משהו כזה. לקורונה, אגב, העלות היא כפולה, או אפילו יותר מכפולה, ובאמת השיקול הוא של, לא נעים להגיד, מדברים בחיי אדם, אבל עלות מול תועלת. והדיון שם הוא קשה, אני לא מקנה, אני לא מקנה באותה ועדה שצריכה לקבל החלטות בעניין הזה, על פניו, אבל על פניו, 90,000 שקל בשנה, זה משהו שאמור להיות חלק, בוודאי, זאת אומרת, זה טיפול יחסית זול. אגב, סליחה שאני אומר, זה זיל הזול, לא? יחסית לתרופות אחרות שעולות הרבה הרבה. ברור, ברור. עכשיו, אתם רוצים לשאול אותי על קורונה או נדבר עוד על הסל? מה שתגידו? הציבור רוצה קורונה. הציבור רוצה קורונה, כי שמענו באמת בחדשות, יש מחלוקת בין משרד הבריאות למל"ל. אלה רוצים לסגור גם את חנויות הרחוב, שלא לדבר על קניונים. נכון. והמל"ל רוצים לפתוח הכל. לפי מה מחליטים? זאת אומרת, החנויות אחראיות לעלייה בתחלואה? משרד הבריאות בטוח שאנחנו בגל שלישי, ואם אני אלך רגע לשיטתו, ואני חושב שהוא צודק בעניין הזה, כדי שלא נגיע לסגר שלישי, כשאנחנו כבר בתחילת גל שלישי, הוא חושב שצריך לחזור אחורה לגבי חנויות, קניונים בוודאי, וגם בתי ספר בערים אדומות וצהובות, שזה כמעט 200 יישובים. צהובות, רגע, כשאת אומר צהובות צריך להיזהר, כתומות או צהובות? תל אביב צהובה. כתומות. אדומות וכתומות, שנייה, אדומות וכתומות, אנחנו צהובים תל אביב. היום מוכרז, השם ישמור, השם ישמור, אדומות וכתומות, זה סביבות 150 יישובים, כבר בכלל לא כולם יישובים ערבים ישראלים, כבר מעבר לזה כשמתחילים עם הכתומות. כל האדומים לא, היום בבוקר, אבל הכתומים, אבל הכתומים. כל האדומים זה יישובים ערבים. והכתומים לא, הכתומים לא, אני אומר. הכתומים זה סיפור. אני אומר, חלק מהכתומים הם לא יישובים ערבים, ובית, ראינו את זה בגל הראשון והשני, כשזה מתחיל באזורים מסוימים, נגיד יישובים ערבים, או להבדיל שכונות חרדיות בגלים קודמים, זה עובר לין כל המדינה, אנחנו מדינה קטנה. וגרוע מכך, צהוב במערכה הראשונה, כתום במערכה השנייה, אדום במערכה השלישית, זאת אומרת, וזה תוך שלושה ימים. איקונו, לא, אני לא יודע אם זה יהיה תוך שלושה ימים, אבל איקונו, זה עלול לבוא. עכשיו, זה, כאילו, הדילמה פה מאוד מאוד קשה, מהסיבה הפשוטה, זאת מחלה מתעתעת. רן, אתה מכיר את הנתונים הרבה יותר טובים. כן. אתה יודע שהמחלה הזאת מתעתעת. אף אחד לא מוצא בדיוק את הסיבות, מה קרה, למה, איך. זאת אומרת, מכיוון שאנחנו לא סין, ואין שום סיכוי בעולם שננקוט באמצעים שנקטו שם כדי לדכא את ההפצה של המחלה, את ההתפשטות של המחלה, אנחנו קצת חסרי אבל עונים. היא לא כזו מתעתעת. אנחנו כן יודעים שאם לא נעשה כלום, התחזית היא שיהיו 7,000 נדבקים ביום תוך 3 שבועות. ו7,000 זה כבר סגר. בכלל בלי שיצטרכו להחליט כלום, זה כבר יהיה סגר. אז בעצם לא הצלחנו לעשות שום דבר יעיל לבד מסגר? כל הפתיחות המדורגות, מסכות, אז אני רוצה לא להחמיר כזה עם עצמנו, ואז להגיד. קודם כל לא הצלחנו הרבה לעשות מעבר לסגרים, וגם מדינות אחרות חלקן נחשבות מתוקנות מאיתנו, לא הצליחו הרבה יותר מאיתנו כשמסתכלים על זה. כולל מדינות שבהתחלה התהדרו בהצלחה. כי בדמוקרטיה מערבית אתה לא יכול להלחים את הדלתות של אזרחים כמו בסין. נכון, כמו בסין. ושנית, בכל אופן אני רוצה להגיד את החלק שהוא כן אחריות שלנו, אני מדבר שלנו כמדינה. משרד הבריאות אחרי הסגר השני הייתה לתוכנית זהירה מאוד ליציאה מהסגר, אפשר אולי לא לדון בפרטים שלה כאן. ואחרי שבועיים הקבינט והממשלה דרסו את כל התוכנית של משרד הבריאות והמשיכו הלאה, לא בזהירות שמשרד הבריאות דרש. כי יש להם גם מדינה לנהל. בסדר, אבל זה אולי יסבר, לא אני... אבל יורשה לי גם להעיר רק הערה. יורשה. זאת אומרת, אנחנו כל הזמן מדברים על הממשלה, והממשלה בוודאי נושאת באחריות העליונה. אבל גם אנחנו, לנו יש תפקיד בהתנהגות שלנו, בהתנהלות שלנו, בהקפדה שלנו.
זאת אומרת, הלו, בואו לא נתלונן כל הזמן, בואו נדבר גם על עצמנו מה אנחנו עושים ולא עושים כדי לדכא את המחלה. זה נכון, אבל אני חייב להגיד משפט, אני לא יודע אם סיימנו את האייטם. אני חייב להגיד משפט, למה אני פחות נזהר, למה אני יותר נזהר ממה שאתה אומר, ואתה לגמרי צודק, אנחנו כישראלים אחראים לזה, ונדמה לי שהשעננות עכשיו שיש סביב זה שמגיעים עוד מעט חיסונים, אולי אפילו גוברת, כי נדמה לכולם, נכון, שאנחנו בסוף קורס. הנה, כבר יש חיסונים, עוד דקה, עוד דקה, עוד שבועיים, שלושה חודש מגיעים החיסונים. למה אני לא אוהב לדבר הרבה ברמה של אשמה כזו? כי אני בשיחות, הרבה בשיחות עם רופאים. כי יושבים פה שלושתנו בלי מסכות סביב שולחן. אחד, אגב, וסנטימטר אחד מהשני, וסנטימטר אחד מהשני. ורגע, לא ניגע עכשיו באולפני טלוויזיה, אני אגיד, בכל השיחות שלי עם רופאים שטיפלו בחולי הקורונה, האשמה העצמית של המשפחות, רגשות האשם של משפחות, וגם חולים, על ההידבקויות, כאילו שמישהו אשם בזה שהוא נדבק, ולכן אני לא אוהב לדבר ברמה הזאת. מותר להגיד את זה? כן, זה יפה גם. נכון? עדיין חופש הביטוי כאן, למרות כל מיני שמות. לא, ברור. לא, וזה גם היה משהו יפה כזה, זה היה משהו חמים ומחבק. אנחנו עכשיו נפרוש, אני יודע, דקה שתיים של פרסומות, אבל נשוב בכוחות מחודשים. חבורת בלק שדו העלתה את מחיר הכופר שלה לפרטים של לקוחות חברת הביטוח שירביט. לדעתי הם התחילו במשהו כמו מיליון שקל צנוע, ועכשיו הם משהו כמו 200 מיליון או 2000 טריליארד. נמצא איתנו בזום דוקטור הראל מנשרי, שהוא ראש תחום הסייבר במכון הטכנולוגי בחולון וממקימי מערך הסייבר בשב"כ. שלום לדוקטור מנשרי. ערב טוב. תגיד, מה עושים נגד פורצים כאלה? קודם כל, יש כאן כמה דברים שצריך לדעתי להבין. יש כאן פעילות של תוקפים שלדעתי די משחקים בתודעה שלנו, וגורמים לציבור באמצעות התקשורת שלא באשמתה, היא מעבירה כאן מידע, לייצר מצב של, אפשר לקרוא לזה אפילו חצי פאניקה אצל הציבור. הציבור כאן שומע על תקיפה ועל רצון לכסף ועל העובדה שלא רוצים לשלם את הכסף, והוא לא מבין שלמעשה כנראה, ככה לפחות אני מבין מכל מה שמסביב, גם מהצורת ההתנהגות של התוקפים, גם מההודעות של חברת שירביט עצמה שמגובה על ידי גורמים מדינתיים שעוזרים לה במסגרת הטיפול, שהם לא באמת רוצים כסף. הם לא רצו כסף באמת, זה לא הייתה המטרה של התקיפה. הנושא של הכסף עלה במסגרת רצון שלהם למקסם את הרווח התודעתי. הם גנבו את המידע, הם לא תכננו כנראה להשיב את המידע מעולם, והם כאן סיפרו איזשהו סיפור כדי לגרום לעוד מאומה ולעוד מבולקה בציבור הישראלי, כדי למקסם את היכולת התודעתית שלהם מול הציבור. הבעיה הגדולה, הבעיה הגדולה לדעתי זה שחברת שירביט עצמה, כל הדברור של האירוע הוא על הפנים. אני מצפה שתהיה שקיפות, שארגון כזה שפורצים אליו, ככה אנחנו גם מלמדים את הסטודנטים שלנו במסגרת קורס להגנה על ארגון בתואר שני בניהול טכנולוגיה, חייבים לנהל פעילות בשקיפות. עכשיו, גם אם רוצים לנהל מסע ומתן עם תוקפים, מסע ומתן לא מנהלים באמצעות אנשי הגנת סייבר, טובים ככל שיהיו. יש לעניין הזה אנשי מקצוע שזאת ההתמחות שלהם, ניהול מסעים ומתנים. יש אנשי מקצוע מצוות של כופר, של כופר סייבר, שסוחרים אותם כדי לנהל מסע ומתן עם פצחנים? יש דבר כזה? יש מקצוע כזה? יש דבר. איפה לומדים אותם? א', יש דבר כזה, יש מומחים, יש כן, יש מומחים למסע ומתן. אבל השאלה הגדולה היא, לפי המידע שיש לך עד לרגע זה, האם מדובר במדינה זרה שבעצם עומדת מאחורי העניין? יש כאלה שאפילו אומרים, מעצמה זרה. האם, לפי מה שאתה יודע? אני אגיד ככה, זאת לא מעצמה. זה לא נראה כמו מעצמה. אני אומר ממה שאני רואה פה בין השורות. אני גם קורא את מה שאמר אתמול מנכ"ל החברה,
והוא לא אמר את זה בכדי להבנתי שמדובר במתקפה אסטרטגית. שימו לב שהיום אומרים אנשי החברה שבצורה גלויה בבית המשפט, כשהם עומדים מול רצון לתבוע אותם תביעה ייצוגית, הם אומרים, בחמל שלנו יושבים אנשי שבק, ואני אומר לכם שכל הפעילות של חברת שירביט באירוע הזה מגובה ומלווה על ידי גורמים מערכתיים של מדינת ישראל, מכיוון שהחברה הזאת היא מבטחת בין היתר אנשי עובדי מדינה, מערכת הביטחון, בהם כן. ורגע, זאת אומרת, יכול להיות, לפי ההפכות, לפי ההודעות של חברת שירביט, מדובר בנזק קטן, כמה מאות אנשים, 300-400, זו לפחות הייתה ההודעה האחרונה ששמעתי היום. יכול להיות שהנזק באמת קטן, ויכול להיות שזה, כמה טוב שזה קרה רק שם, וכמה טוב שנדלקה נורית העזרה, כדי שזה לא יקרה במערכות הרבה הרבה יותר מסוכנות. למשל, מערכת התעופה. למשל, יכולים לבלבל מטוסים, והנזקים עלולים להיות פי אלף יותר גדולים. האומנם? בן דרור, אתה צודק. יש, בעיקרון במדינת ישראל, ישנה פעילות מערכתית ערה וגדולה מאוד, במטרה למנוע ככל האפשר ולהגן מפני תקיפות בעולם הסייבר. מדינת ישראל נתקפת מדי יום ביומו, למעשה 24/7, כל הזמן, מכיוונים שונים. מדינת ישראל היא המדינה הראשונה בעולם שהקימה מערכות הגנה בצורה מערכתית מדינתית על תשתיות קריטיות, ומה שאתה דיברת עליו זה בדיוק התשתיות החיוניות האלה שמדינה מתקשה לתפקד בלעדיהן. עדיין צריך להבין, הגנה אף פעם לא תהיה הרמטית, אין הגנה של 100%, גם כיפת ברזל הקינטית נחדרת מדי פעם לצערנו, ובעולם הסייבר אנחנו יודעים שלמגן תמיד ישנו חיסרון מול התוקף, כי התוקף תמיד ימצא פרצות שהמגן לא שם אליהם את הלב. הבעיה קורית כאשר למשל לא שמים לב ולא מתקנים עדכוני הבטחה שכבר יוצאים לפני תקופה, ויכול להיות שבאירוע הזה, לפחות ככה טוענת חברת הבטחה ישראלית מובילה, שאולי שני שרתים כאן לא עודכנו בזמן, ואולי גם דברים נוספים, ואת זה צריך לבדוק. אוקיי. אבל אירועים כאלה תמיד יהיו. תודה רבה. כן. תודה רבה לך, דוקטור הראל מנשרי. תודה. תודה. תשמע, קראתי היום ידיעה בחדשות שנראתה ממש נהדרת, שיש מגעים מצד טורקיה, שאתה יודע, לא אוהבת אותנו במיוחד, לעשות הסכם בינינו לבינם על קביעת הגבולות הימיים שלנו. יש איזה צינור נפט שעובר שם, יש מאגרי גז, יש גז, סליחה. וזה נראה כמו משהו טוב מכדי להיות אמיתי. כי זה בא בהמשך, אתה רק צריך לעדכן, זה בא בהמשך לידיעות שאוי לנו אם יש סכסוך עם טורקיה, כי אז זה איזשהו סיפור אזורי, של עימות אזורי, שמי שמעורב בו זה גם יוון, קפריסין ולבנון, במידה מסוימת אפילו מצרים. אז אם הולכים לקראת פתרון בעניין, צריך לברך על זה. אני, אבל הנה, המומחה יספר לנו קצת יותר טוב. נראה אותך אומר את השם שלו. זה קצת מסובך. לא, אני מציע שהוא יגיד, זאת אומרת, זה כמו המדען האיראני, שאנחנו קצת מסתמכים עם השם שלו. אבל בוא נשמע דברים באמת קצת יותר. דוקטור חי איתן כהן יאנה רוג'ק. יפה מאוד. שם נהדר, ממרכז משה דיין באוניברסיטת תל אביב. אני ראיתי את ההצעה הראשונית של טורקיה. נראה לי שאפשר להסתדר את המעולה אם אנחנו נעזור להם לכבוש את קפריסין. אז ככה, שם המשחק פה שטורקיה רוצה להרחיב את האזור ההשפעה שלה על חשבון רפובליקת קפריסין, ומן הסתם הם גם רוצים לכלול את מדינת ישראל גם בתוך התמונה. בסופו של דבר הם אומרים, בואו נחליש את מדינת קפריסין ביחד, אתם קחו וגם יוון, אבל קודם כל רפובליקת קפריסין, כי הרי הגוש שהם רוצים לתת לנו זה הגוש האפרודיטה, איפה שיש בסופו של דבר גז טבעי, וזה כבר הוכח. אז זה סוג של מתנה טורקית, אבל ברגע שנפנטז שכן נקנה את הגרסה הטורקית, אז גם אנחנו נצטרך להכיר את הגרסה הטורקית מול יוון על החלת הריבונות הטורקית מעל מסביב למים הטריטוריאליים של יוון ליד העיר
קסטלוריזו ורודוס, אז זה מאוד כמובן מורכב. אני חושב שעדיין אנחנו יכולים להסתכל להצעה הזאת כסוג של צעד ראשון של טורקיה כדי איכשהו לנרמל את היחסים עם שתי... אתה הולך, אתה לא הולך קצת רחוק, זאת אומרת, לנרמל את היחסים אחרי כל כך הרבה התבטאויות איומות ונוראות. הרי בואו לא נזכור מה קורה בשבועות האחרונים בין טורקיה לבין אירופה בכלל, וצרפת וגרמניה בפרט, עם כל הסיפור של המוסלמים. כולנו מכירים את המונח, כולנו מכירים את המונח פרסה. סליחה על הביטוי, הוא קצת יורד מהפסים, ארדואן. אני מסכים איתך. אז פתאום לנו הוא מחייך בגלל איזשהו אינטרס של הרגע? בוודאי שאני לא אומר שכן נקנה. אוקיי, אז אני חושב שחייבים להיות חכמים, ולכן בעיניי קודם כל חייבים להחזיר את השגרירים ואת הקונסולים. באיסטנבול ובאנקרה אין לנו עדיין שגריר וקונסול, גם אצלם תל אביב וירושלים אין להם קונסול טורקי ושגריר טורקי. שנית, חייבים להדגיש פה את הדבר הבא, שמדינת ישראל חייבת להגיד לטורקיה, אם אתם רוצים נרמול אמיתי, אזי אתם חייבים לשים קץ למתקפות המילוליות של כל שני וחמישי אנחנו רואים, וזה בסופו של דבר מוביל אותנו לאנטישמיות ולאנטי-ישראליות. ואני מוכרח לציין שטורקיה גם חייבת לוותר על היחס האינטימי שלה מול חמאס. אז אם וכאשר הטורקים כן יוכלו לממש... אתה אומר, זה הרבה מאוד תנאים. בוודאי, יש להם הרבה שיעורי בית. לא, זה גם אומר, יש לנו הסכמים עם יוון ועם קפריסין. אני לא אמרתי, אם הם יממשו את הדרישות ההם, אנחנו כן נקבל. אני אומר, מה הם העקרונות היסוד... אתה אומר, בתור נקודת פתיחה בשביל לדבר איתם על המים, אתה יודע. בוודאי, קודם כל, הם חייבים לנרמל את היחסים... אתה לא משכנעת אותי וגם לא את בנדרור. לא, קודם כל, אני לא באתי לכאן כדי לשווק את ההצעה הטורקית. אוקיי, אני... אתה באת להסביר אותה. אני רק באתי כדי להסביר. במרכז משה דיין לחקר מזרח תיכון באוניברסיטת תל אביב. זה סיפור מעניין. אז אנחנו הפכנו להיות הבמה של ההצעה. זה סיפור... כלומר, כפלטפורמה. כאילו, באים אליכם, אתם נדרשים לתווך, מן הסתם יש לנו ירחון בשם טורקיסקופ, ואני עורך של הירחון. אתם סוכנים טורקיים באוניברסיטת תל אביב? לא, מה פתאום, מה פתאום. אנחנו מביני עניין, אוקיי? במרכז דיין. ובסופו של דבר, הטורקים גם עוקבים אחרינו, והם באו למקום הנכון. אני לא אובייקטיבי עכשיו, כן? יצאנו לפרסומות, מה שנקרא. ובסופו של דבר, בחרו במקום הנכון, הגיעו לעורך הנכון, ואנחנו מפרסמים את זה. כמובן, אנחנו נתנו להם את הבמה, ובסופו של דבר הם משמיעים את הקול שלהם. למה לא לפנות לממשלת ישראל בכלל, ליובל שטיין? מי אמר לאחולה? יכול מאוד להיות שהם כבר פנו. אני אזרח קטן. מה שאני יודע, בכותלי אוניברסיטה, יש לנו פה מאמרים די מרתקים, קו נטוי משעמימים. זה מה שאנחנו מתעסקים. אני חייב רק הערה אחת, מכיוון שאני מכיר טוב את דרך הפעולה של שר האנרגיה יובל שטייניץ. הוא מתעניין, הוא קורא, הוא, לפני שהוא עושה את הצעד הבא. זאת אומרת, במובן הזה, יש על מי לסמוך, כי הוא אחד השרים הרציניים, ואני אומר את זה בשיא הרצינות. אחד השרים הרציניים בממשלה. המאמר יוצא לאור מחר, ולסטאר שטייניץ ולראש הממשלה נתניהו יהיה מה לקרוא בטורקיסקופ. יהיה מה לקרוא, זה יהיה מעניין. אני לא אומר שהם חייבים להסכים. אני בעצמי לא מסכים. אוקיי? אז קודם כל, אני רוצה לשים את זה על השולחן. אנחנו לא כועסים עליך, זה בסדר. לא, כי הרגשתי כאילו... וגם אם השיקול יהיה להסכים, אז יכול להיות שיש סיבות, למרות שלא נראה לי שמישהו הולך להפר את הברית האסטרטגית עם כמה שנים ביוון. עצם העובדה, עכשיו באמת הפרסומות. תודה רבה לדוקטור איתן כהן ינרוד ממרכז משה דיין באוניברסיטת תל אביב. תודה רבה. אנחנו עכשיו באמת פורשים לפרסומות, אבל חוזרים בגדול. אני רוצה לפתוח פה בנימה אישית. אין לי כוח לכל המשלחות ענק שנוסעות לדובאי. אנשים נוסעים לדובאי כאילו שחררנו את ירושלים המזרחית. עכשיו אני זוכרת, הייתי אז ילדה, שחררנו את ירושלים, מלחמת ששת הימים, כולם נוסעים לראות חלקי מולדת היסטוריים, אתה יודע, בית מקדשנו. דובאי, מהרגע שנהיה הסכם שלום, נפתחו הטיסות, 4 טיסות ביום, אנשים נוסעים לשם כי הם לא ראו חול וגורד שחקים בחיים שלהם. אין לי כוח לזה, זה דוחה אותי, זה מעצבן אותי. כל ערוץ 20, כל הריקלינים,
שרים, וינון מגל, והראל סגל, כולם בדובאי. אחרת לא היינו יושבים כאן, נדמה לי, לא דובאי. כן, אבל כולם בדובאי, איפה סילבסטר בדובאי, דובאי. עכשיו, מכיוון שהייתי שם, אז את מדברת גם עליי שם. הייתי שם, דובאי, דובאי. בדיוק, הנה, אז גם אני הייתי שם, ומה אני אגיד לך? מעניין, מרתק, קבלת פנים, איזה... תראי, יש פה משהו פסיכולוגי, זה לא כל כך החופים, יש חופים גם באילת נהדרים. זה העניין הזה שיש מדינה ערבית, והיא כנראה לא היחידה, שבה, יש לנו ערבים פה! שבה, לא, שאוהבים אותנו, אנחנו רוצים שגם ערביי ישראל יהיו כמו ערביי דובאי. זה הכל. זאת אומרת, אנחנו, הישראלים, אנחנו מתים לאהבה. אנחנו רוצים, אנחנו פשוט רוצים, ואנחנו מקבלים אותה בדובאי, ומשום כך אוהבים את דובאי. תשמעי, החוויה הזו שניכנס... אבל הבאנו מישהו, יש לנו אורח, אבל אני חייב לומר גם לאורח, שאני לא יודע אם הוא כבר היה בדובאי או לא, אבל להיכנס שם לשוק המרכזי, שוק המזון המרכזי, ולראות שם דגל ישראל ענקי עשוי מפירות, מכיוון שחצי מהפירות בשוק מישראל. מה לעשות? מה לעשות? זאת אומרת, חוויה... אני שמחה שהתרגשת. חוויה מרגשת, אני חייב להודות. כן, אבל נעבור לאורח. רונן קרסו, שהוא מנכ"ל איסטה הולידייז, קודם כל, שלום. וברכה. אתה שלחת, שינעת ישראלים לדובאי, אתה יכול לספר לנו על מספרים? בטח, כן, יש רכבת אווירית, הפתיח שלך היה מדויק. יש בעצם ארבע סיבות עיקריות. הראשונה, שכמעט אין לאן לטוס, יש את דובאי וסיישל, זה בעצם המדינות היחידות עכשיו, שאם אתה טס אליהם, אתה לא צריך להיות בבידוד. השנייה, מה שבן... יש בידוד של 12 שעות, ברגע שאתה נכנס לדובאי, אני חייב לומר, יש בידוד קצר, אחרי שבועיים. אתה עושה בדיקה בכניסה, עשיתי אותה, אתה מקבל תשובה די מהר, אגב, 12 שעות, עד 12 שעות. במלון, מותר לך להיות במלון ולא לצאת מהמלון, זה הכל. סיבה שנייה, אהבה, כמו שהוא אמר, מקום חדש, הישראלים לא היו בו. אני מניח שאם היינו עכשיו 5-6 שנים אחרי, אז כמובן המספרים היו נמוכים בהרבה. הקרבה, זו הסיבה השלישית, מאוד קרוב, שעתיים נסיעה, זה כלום. זה כמו יוון, שעתיים ורבע. אנחנו נראים על טיסה יחסית מאוד קצרה למול לונדון, פריז. והחוויה הזאת של להיות מעל סעודיה בכלל, אני לא יודע, דווקא, והרביעית היא באמת מזג אוויר. חיפשנו מה שנקרא בנרות. איפה אפשר תמיד לטוס בחורף וליהנות מהשמש? כי כאן הרי לא מסוגלים בלי שמש, אנחנו מדינה מאוד קיצית. אבל כמה נוסעים? אני לא... בדצמבר אנחנו מדברים, לא בערך בדיוק, 45 אלף נוסעים, זה המון, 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 המון. כמעט ולא תכיר בשבוע הבא ברחובות אנשים שלא היו או רחוקים שלא היו בדובאי. זה ממש נהיה עכשיו הלהיט. הלהיט, כן. ובעצם הדבר היחיד, אין לאן לנסוע, אז נוסעים לדובאי. זה כל כך חשוב לנסוע לחוץ לארץ, כאילו אפשר לחשוב. אנשים קצת באמת, סליחה. קצת... אוקיי, זה חול. זה... מעריכת הקטע, זה לא... לא, זה, לא זה, מצרח, לא, זה שילוב, מוצר שילוב, צריכה זה בסיסי. גם, לא, יש פה גם קטע פוליטי. זאת אומרת, אי אפשר להתעלם מהקטע פוליטי במובן הטוב של המילה, במובן החיובי של המילה, במובן של מזרח תיכון חדש, וואו, הנה הוא. אני לא רואה את רוב האנשים אבל לא נורא יקר שם? לא, שאלה טובה יש כן ויש לא, זאת אומרת הגדולה בדובאי שאפשר להסתדר ב-500 דולר שלושה לילות ואפשר ב-3,000 דולר לא, לא, בכלל לא המלונות כרגע דובאי, המלונות הפחות טובים בתפוסה נמוכה ואפשר לנצל את זה, אני מניח שבשנה הבאה יהיה הרבה יותר קשה אפשר למצוא הכל, כולל פרארי ב-10,000 שקל רבע שעה נסיעה מי שבא לו ויחטות, ובעצם כל, וטיולי מדבר וג'יפים, כל מה שצריך, אבל אפשר גם להסתפק במועט, מה שנקרא. בגלל זה אוהבים את זה. לאן עוד נוסעים בקורונה? עכשיו, אתה אומר ש... לא, לא נוסעים. נוסעים לסיישל ולדובאי כמדינות ירוקות. כמובן, מי שחייב ביזנס. אבל הבנתי שנוסעים הרבה לטורקיה, מביאים משם קורונה, מייבאים לשם קורונה. אז טורקיה זה בעיקר ערבי ישראל שנוסעים, המגזר נוסע את טורקיה. אכן, היום, כי הוא מכיר את השפה, הוא אוהב את המלונות. המגזר מתחיל לעבור לדובאי. גם, המגזר, גם, השפה חשובה. המגזר, יש פה עוד פעם, יש פה משהו פוליטי, המגזר מצביע ברגליים נגד ההנהגה שלו, הולך לשם, גם את ערביי ישראל, והייתי איתם שם, מקבלים מאוד יפה. אין שאלה, אני חושב שאת המגזר, אבל גם בטורקיה מקבלים בסדר, אבל היום התפרסם רק היום שמכלל השווים 30% מהחולים הם מטורקיה, שזה המון, בעצם כל אדם שלישי. בעיה? לא חותמימית, אבל כלום בן דרור, אני כבר אומרת לך. הסומכת עליהם. לא שכנענו אותך. לא, ממש לא. אני, יש איזה משהו בלהיטות לנסוע לחול, שאני מודה, חול זה נחמד, לפעמים נכון שאני לא כך אוהבת לנסוע לחול, אבל זה יכול להיות נחמד. אבל העניין של אני לא אוהבת את זה, יש בזה משהו שהוא לא נעים. אתה יודע, כמו, זה לפעמים יכול להיות גם כמו תורים, יש חנויות שאני מאוד מאוד אוהבת, כי אני בחורה. ואני מעוניינת לקנות כל מיני דברים שמוכרים בחנויות של הבחורות. אני רוצה ז'קט חדש, אני רוצה שמיכה חדשה, דברים כאלה. אבל הקטע של לעמוד בתור ולהסתער על איזה
משהו שהוא בסך הכל מותרות ושאתה יכול להסתדר בלעדיו, אני מוצאת בזה משהו שהוא לא, לא נעים, אבל זה בגלל שאני ליידי, והנה אני יונדת פנינים. אז כנראה שיש אנשים שהם מעל הדברים האלה. אם היו מטיסים אותי לשם, את יודע, אז היית עשה. יכול להיות שהייתי מתגברת. אוקיי, נו, אתה רואה בן דור, הצלחנו כבר קצת. אגב, אגב, שיתוף הפעולה העסקי בחודשים המועטים האלה, מאז שהיחסים הפכו לרשמיים, היו כבר יחסים עסקיים לפני זה, אבל פריצות הדרך והיחסים העסקיים בהיקפים של מאות מיליוני דולרים, ואני יודע על מה אני מדבר, זה פשוט משהו שאנחנו לא רגילים אליו, זה משהו שיש לו גם ערך כלכלי מוסף. וגם פרנסה לכם. לכולם, לחברות. תעופה לתיירות, אבל לא רק, הוא צודק. וכן, זאת אומרת, כאילו, זה לא רק דיבורים, אלא זה גם מעשים, זה גם עסקאות, וזה נפלא, וזה טוב, ואני מאוד מקווה, אני מאוד מקווה, למען בני דודינו הפלסטינים, שיצטרפו לעגלה הזאת ולא לשום עגלה אחרת. זה הכל. אני מצטרפת לתקווה, תודה לרונן קרסו, מנכ"ליסט ההולידייז. עוד פרסומת אחת, ושוב אנחנו חוזרים עם משהו כל כך מדעי שאני לא יודעת איך להסביר אותו אפילו. היו לנו שני דוקטורים עד עכשיו, אז ברור שאנחנו צריכים לסיים בגדול עם להשתדרג, פרופסור. להשתדרג. שלום לפרופסור קובי נחמיאס, ראש המרכז לביו הנדסה באוניברסיטה העברית, וגם מייסד מפעל פיוטשר מיט. ערב טוב. ערב זה, טוב. זה לא מפעל עדיין, אבל זו חברה לפיתוח מוצרי נכון. בשר, שעשויים מ... בוא תסביר לנו. אז אנחנו עוסקים בפיתוח של בשר מתורבת. בשר מתורבת הוא הקונספט שאפשר, לא חייבים לגדל את כל החיה בשביל לייצר את ההמבורגר שאנחנו רוצים לאכול. אפשר לקחת מהחיה טעים ובעצם לגדל אותם במחלי תסיסה שמזכירים קצת, בוא נגיד, מבשלת בירה. איזה גודל זה, המחל תסיסה? אז המחלים שלנו היום הם כבר פחות או יותר בגודל שלך. כזה 1.70 מטר? בגודל שלי, מחל גדול. רגע, ויש כבר בשר שניתן לאכילה? האם זה כבר הגיע לרמה שאפשר כבר לאכול את זה? כן, בוודאי. אוקיי, וזה לא מסחרי עדיין. שנייה. אז דבר ראשון, לגבי טעימות, אז מוצרים שיש לאכילה... תוציא מעתיק כמה סטייקים. איך אתם מייצרים אותו? לא, לרחובות אנחנו... לפני המחל תסיסה, מה חומר הגלם? ספר קצת על התהליך. התהליך מתחיל מלקיחת תאים מחיה. במקרה שלנו אנחנו לוקחים תאים מחיה שנשחטה בצורה כשרה, ככה שכל המזון יהיה כשר, שנוכל לספק מזון גם לכל העולם היהודי. דיברתם כבר עם כל הפלגים של החרדים? נכון, כל הפלגים של החרדים. אין בעיה של עבר מן החי, אין בעיה כזאת. אפשר לקחת תאים מחיה שכבר נשחטה, אנחנו מגדלים אותם במעבדה עד שהם הופכים להיות אימורטליים. זאת אומרת שהתאים מתחילים להתחלק לעד. מה זה אומר? זה אומר שמצלחת אחת אני יכול להפיק מספיק תאים בשביל להכיל את כל העולם עד סוף הדורות. כמו תאי הסרטן של אנריאטה לקס. זה נשמע קצת כמו מדע בדיוני. זה קצת מדע בדיוני, זה לא הסיפור הזה. זה היה מדע בדיוני, אבל האמת היא שזה סיפור יחסית ישן. אבל פרופסור קובי, הפעם הראשונה שגידלנו בשר במעבדה היה לפני 100 שנה במעבדה של אלכסיס קארל בצרפת. אוקיי. אז הסיפור הזה הוא כבר סיפור של 100 שנה, פשוט אנחנו בפעם הראשונה יש לנו את הטכנולוגיה שיכולה להביא אותו לשוק. אבל מה אתם מגדלים? שניצל או פולקה או קרה? כי אתה מדבר על התאים האימורטליים, אנחנו רגילים שיש הבדל, יש כאלה שאוהבים את החזה, כאלה שאוהבים את הפולקה, כאלה שאוהבים את החנה. ואל תשכחי את הכבד אווז. יש כבד אווז, למשל? אז כבד אווז, יש כמה חברות באירופה שעובדות עליו. אנחנו עובדים בעצם על בשר עוף, יש לנו גם חזה עוף, יש לנו גם צ'יקן נאגטס. וזה כבר אכיל, ואנשים כבר אכלו מזה? כן. יפה, אוקיי. אני יכול להגיד לך שחברות גדולות מאירופה, בורד אוף דירקטורס שלהם, חבר מנהלים כבר טעם את המוצרים שלנו, כולל קבאבים, כבש שנעשו במתכון, שמאוד דומה למתכון של אמא שלי ממצרים, אז זה היה תענוג. אוקיי. כולל נציגים מארצות הברית, כמו שאתם יודעים, טייסון פודס, השקיעו בפיוטשר מיט טכנולוגיז, וגם חברות כמו ADM ומולר, מונדניסן. מתי זה יגיע לשווקים? מתי זה יגיע לשווקים? המאמץ העיקרי היום הוא מאמץ רגולטורי. אוקיי.
התקווה היא שסוכנות המזון האמריקאית תוכל לאשר את זה תוך שנה. זה סוג של FDA, אבל למזון. זה ה-FDA. כן. זה ה-FDA בעצם, אבל ביחד עם ה-USDA יאשרו את המוצר עד סוף 2021, ונוכל בעצם להכניס אותו לכל השווקים. לייצור המוני. לכל השווקים. מתי ישראל נכנסת לתמונה? אני רוצה כבר לאכול בשר. אני מרגישה את הלעיתות שלך. כן, כן, בהחלט. אז ישראל תלויה באישור משרד הבריאות, וכמה משרד הבריאות ירצה להתקדם יותר מהר ממקומות אחרים, בדרך כלל, בגלל מחסור במשאבים, מחכים לאישור FDA ורק אז מאשרים את זה בארץ. אנחנו מאוד מאוד מקווים שבגלל האישור בסינגפור, לדוגמה, של בשר מתורבת שהיה שבוע, אז אישורים במדינת ישראל יהיו אפילו אולי מוקדם יותר. ועלויות, ועלויות. כמה יעלה בשר כזה? זה מאוד משתנה מחברה לחברה. ב-Future Meat Technology יש טכנולוגיה מאוד ייחודית שמאפשרת לנו להוריד את העלויות בצורה מהותית. כרגע המבורגר עולה בסביבות ה-8 דולר. המבורגר של מה המשקל? 100 גרם. זה עדיין יקר, אבל אני מתאר לעצמי אבל אתם מצליחים לעשות, נגיד, גם בבשר תחון, דיברת על קבב, אז יש את השיוש, את השומן. אתם מגדלים גם תאי שומן במחלי הציסה האלה, אימורטליים, שאז אתה יכול לערבב אותם, של תאי בשר כבס עם שומן כבס, ולייצר את והאם זה שומן טרנס? רגע, לא. הרי אוכל הוא גם טקסטורה, הוא לא רק טעם. האם אתם מצליחים לשחזר גם את הטקסטורה של הבשר, או שאת... אז כן, אבל זה לא מאוד ייחודי לבשר מתורבת. הטקסטורה של הבשר יכולה לבוא במרכיבים אחרים. אז את מכירים כמובן את Impossible Foods, המבורגר של Impossible, או המבורגר של Beyond. יש גם רצועות אוף כאלה שאפשר לייצר בתהליכים כמו אקסטרוזיה. אפשר לקבל מרקם של בשר גם מחלבונים מעולם הצומח. הבעיה תמיד, בחמש שנים האחרונות, היא בריח ובדם של הבשר. דיברנו על זה קודם. ויש למה לצפות. נכון, וזה בדיוק מה שאנחנו עושים. אנחנו מייצרים את השומן כבס, את השומן, וגם את השריר, ומסוגלים להביא את הכל ביחד במצב כזה שגם הילדים שלי יכולים לאכול את זה. יפה. שבן דרור ואני נוכל לאכול. אתה לא שומע, אבל אנחנו שומעים את המוזיקה ברקע שרומזת לנו. תודה רבה, זה מקסים בעיניי, אני מחזיקה לכם עצמו. נשמח להיכונים. שתהיו ראשונים ושיהיה לכם את הפטנט הכי טוב, ושזה יהיה, תעשו מלא כסף, וזה יהיה מלא כסף לישראל, וזה יהיה ממש טעים, וזה יהיה המבורגר, ולא יצטרכו לגדל אף תרנגול. ובעיקר, בעיקר מניעת הזיהום האדיר שמגידול בשר, שזה סיפור ידוע, אני מתאר לעצמו. תודה רבה לפרופסור קובי נחמיאס, ותודה רבה לך, בן דרור ימיני, ואנחנו עכשיו פונים לבועז גולן שיושב לו למעצבה לבד, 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 באולפן. כי כל חבריו בדובאי. כולם בדובאי, רק אנחנו נשארנו פה. שלום, בועז. תראית יקרה, את יודעת שעדיף החום של האולפן על פני הקור בתל אביב בחוץ, אז אנחנו מאוד מרוצים ונהנים כאן. וגם לדובאי נגיע. אנחנו נגיע. אז תודה רבה לכם.